אמא שלך זונה, אחי! אמא שלך זונה! תראו מה קורה למי שלא נכנס בשלאגר. You the king, man, you the king. מחר בפייסבוק תגיד לו. אוי, אוי, אוי. מה זה חזק. תעמדו לי כוס אמא שלך, אוי כולכם. מה, אתה אמריקאי? לא. אז אתה מבין עברית? אני רוסי, כוס של האמא שלכם, כולכם. אז למה אתה הלכת? למה הוציאו אותך מהמועדון? לא יודע. לא הוציאו. לא הוציאו? סתם אני יצא? יודע למה אבל. למה? כי אתה שחור? למה אתה, ואתה, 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 וכולכם. כולכם אפסים. כולנו על הזין שלך. כולכם אפסים. אפסים, אחי. מה עשיתם קודם עליי? ואם אתם לא מודים בזה, אם אתה אומר עכשיו כל שלישי בשלאגר, אני נותן לך 20 שקל, אחי. אז לכו תתעשו את הזין, אתם יודעים מה? למה? למה הוא שעשו סנטים כמו של האמא שלך? כמו של האמא של סנטים של האמא. יואו! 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 האמא של הסנטים של הזין שלי. יואו, הוא עשה לי את וכולכם, גם את, הבלודית שלך, על הזין של הצער שלך, של הנזוי שעובדים. צילמנו, אני עושה כבר סרט של דקה. על הזין שלי! מה לא חשבן לך? לא חשבן לך. וגם לך לא חשבן לך. יאללה, יאללה, אתה רוסי. טוב, זהו, סיימנו את הסרט. גם אני רוסי. זהו. גם אני רוסי. אח שלי, כל יום שלישי בשלאגר. לא, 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 לא.